שחור לבן, תוכנית הבכורה, אנחנו כאן, ערוץ הכנסת, שלום לך ידידי אמיתי, עורך הדין אבי בלום. שלום לך משה גלסנר, מגיש המהדורה המרכזית. מה אנחנו עושים פה? תשמע, יש הרבה תוכניות אקטואליה, אבל ננסה להביא משהו מזווית אחרת. אנחנו היום בשיח, כשמישהו מדבר, אתה מראש יודע מה הוא יאמר. אם הוא חרדי, אני צריך לומר חרדי, אם הוא חילוני, הוא מדבר בחילונית, אנחנו אומרים משהו אחר. בוא נשמיע כאן, נראה שגם עם שתי כיפות שחורות על הראש, אפשר להשמיע 100 גוונים, 50 גוונים, 100 גוונים של שחור וגם לבן. שחור וגם לבן. אנחנו לא נתעלם מהחלק החרדי, אבל אנחנו נביא פה אורחים מפתיעים, מעניינים, מכל הגוונים, מכל הקשת הפוליטית, ונביא גם זוויות שהן לפעמים אולי יהיו מפתיעות לצופים שלנו. כן, וגם מאחורי הקלעים, לפעמים כשאתה נמצא דווקא בזווית החרדית, אתה רואה מאחורי הקלעים של כלל המערכת הפוליטית. וזה המקום לפעמים גם לפני מי יהיה איתנו, זה גם המקום לפעמים לשיח נוקב ולביקורת ולדבר שהוא לפעמים לא נעשה במדיות אחרות. אל תפחיד יותר מדי את הצופים ואת המרואיינים. מי יהיה איתנו היום? הרבי יעקב ליצמן, סגן שר בריאות, יושב ראש סיעת יהדות התורה, ששותק הרבה זמן צריך לומר. עכשיו הוא ידבר. הוא ידבר ונשאל הכל, מתחילים. שחור ולבן. גם מקומן של נשים אמיצות, נועזות וגיבורות חיל לא נפקד. לא, חברים, צריכים להמשיך. לא נפקד מספרי דברי הימים של עם ישראל, מדבורה הנביאה, עבור דרך שלום ציון המלכה ועד גולדה מאיר. בבחירות הקרובות אין עדיין מפלגה שבראשה עומדת אישה, אז עכשיו יש. בריחת השקד, אבי. מי היה מאמין שלפני כמה שנים, כשהכניסו אותה כמישהי בשולי הרשימה, אישה חילונית ברשימה דתית שחלקה חרדלית, והיום השאלה זה, האם היא תעמוד בראשות כל הרשימה או רק בראשות חלק מהרשימה? איך הגענו לזה? זה דבר מדהים בעיקר על מה שהיא אמרה, היא מזכירה מה היה בדברי הימים, אבל בוא נדבר על ימינו אנו. אתה רואה שזה אבא גלון, שלי יחימוביץ', שעמדו בראש מפלגות, ציפי לבני, כולן בבית. בחלק החילוני אתה אומר. בחלק החילוני הדרת נשים, ואיפה הדרת נשים דווקא בחלק הציוני דתי. זה מדהים. יש איזשהו מהפך, יכול להיות שהציבור החרדי, הדתי, עובר אותו פשוט באיחור, הם כבר סיימו את הגל, הם כבר מתקדמים לעבר אולי, ובציונות הדתית לאט לאט מגלים את מה שבציבור החילוני אולי לפני 20 שנה. אבל אני חושב שהחגיגה מוקדמת. הסיפור האמיתי יהיה אם נראה, הרי בסוף היא היום מדברת במפלגה שלה לחוגי צוהר. בוא נראה כשהיא תעמוד בראש מפלגה שגם יש שם את היצהרניקים, את סמוטריץ' ואת הרב פרץ, ואני לא מדבר על בן גביר, נראה אם שם יסכימו להעמיד אותה בראש. זה יהיה המבחן האמיתי. אגב, הסיפור הנורא מעניין הוא, על מה הם מתווכחים כל הזמן מי יעמוד בראש? הרי מדובר בבלוק טכני. יום למחרת הבחירות הם שתי מפלגות שונות עם שני חדרים של עשיות. אין יותר מהותי מהטכני הזה. ותראה, בכל מקום זה הקרב. זה הקרב בשמאל, שאתה רואה שהוא יכול לאבד את עצמו לדעת בגלל זה. זה היה הקרב מקודם בימין. על זה נאבקים. בסוף מי ש... זה עניין של סטטוס, ומי שעומד בראש ממצב את עצמו כראש הרשימה, זה נכון. בוא נדבר על זה, אבל שהודח. זה נכון, זה נכון, כן. אבל יש פה עוד נקודה, וגם מי שהודח זה מעניין. צריך לזכור, וזה חלק מהסיפור, כאשר אתה מקבל מקומות בזיגזג, אז אם אתה לוקח 1, 3, 5, 7, אם מקבלים 7, אתה תמיד בפור, אתה תמיד מקבל 1 יותר. אפשר גם להגיע לזה בהבנות של רוטציות, אבל בסוף השאלה היא מי בראש. תדע, זאת שאלה תנכית, אם מדברת על דברי הימין, מי בראש? אז לפני השאלה, האם מי בראש או פרץ בראש, היא בראש ולא בנט בראש. האיש שהביא אותה לפוליטיקה, האיש שהיא הייתה בת חסותו. מה אתה חושב שבאמת קרה כאן? מעניין אותי לשמוע את זה. האיש אביר אמר נכשלתי ושילם את המחיר כמו גבר. איפה הוא נכשל? אני חושב אבל שהכישלון שלו הוא בזה שהוא לא התמקד בתפקידו. תראי... בזה שהוא עזב ופרק את מפלגה, שהוא עמד בראשה והיה לשמונה מנדטים. היא הלכה איתו ביחד, והיא לא יכולה עכשיו לחסות תחת כיפתו הקטנה, אבל הם ביניהם... והסרוגה ממילה והמחוררת של בנט. הם הלכו ביחד, אני מתיימרת להליג מפלגה הכי אחריות. אבל הם ביניהם יודעים שהוא כפה אותה למהלך, הוא דחף אותה, והיא אומרת לו, תקשיב, נפתלי, תקבל אחריות על מה שעשית. בסוף אבל, היא הלכה איתו למהלך, אבל זה התחיל הרבה לפני. הרי הם היו שואלים את הציבור עוד לפני, הם היו אומרים להעמיד אותה בראש, כי היא התמקדה בענייני תפקידה. הם כבר עשו לפני זה, קראו ימין החדש בראשות שקד ובנט. שקד ובנט, כי הוא הבין את זה והיא הבינה את זה. איך זה קרה שהיא הופכת להיות יותר פופולרית מבנט, יותר פופולרית מכל הפוליטיקאים, מסמוטריץ', מאורי אריאל? מה סוד כוחה? בגלל שהיא אישה? יש, אולי למרות שהיא אישה. אתה רואה שבמפלגות אחרות זה לא עובד. למה לא להגיד, כן, אישה זה כוח, היא מביאה משהו אחר, משהו שונה. במפלגות אחרות זה לא עובד, ולהגיד שבגלל שהיא אישה דווקא במחנה הציוני דתי, והיא עוד חילונית, היא נבחרה, אני אגיד לך לדעתי, היא הביאה משהו דווקא במשרד המשפטים, שאיש ממנו חי עוד לא חזר, הלכה את הנגבי שבא עם שאיפות ואת רמון, והיא הצליחה משם לחצוב ממש בסלע ולהוציא מים, וזה בשעה שבנט במשרד החינוך, במה הוא היה עסוק? לא בחינוך ילדי ישראל, אולי גם
עשה דברים בחינוך, אבל הוא היה עסוק בחינוך שרי הביטחון. וכשאתה לא מתמקד בענייני משרדך ולא משדר מספיק רצינות, לעומת מישהי שבא ומספק את קבלות, בסוף זה בא לידי ביטוי. זה לא רק סיפור הקבלות, תשמע, יש פה משהו מדהים. היא קיבלה את הימין החדש, היא מנהלת מסע ומתן על ראשות גוש הימין, הימין שמימין לליכוד, וכל זה שבכלל רוצה את הליכוד. היא בכלל לא רוצה אותם. איך הם נותנים לה כאשר היא רוצה בהזדמנות הראשונה לקפוץ קפיצת ראש לתוך הליכוד? היום בסופו של דבר השאלה היא לא אם אתה רוצה להיות איתנו או לא רוצה, אלא מי מביא יותר מנדטים, רק פרופו הבולוק הטכני. שאלת הכדאיות, עם מי אנחנו שורדים, היום זה כבר לא שאלה של מי מביא מנדטים, אלא עם מי אנחנו שורדים, ובוא נדבר במעבר אחד. אני חושב שאתה אומר מי מביא יותר מנדטים, אני מאוד חושש עבורם, שברגע שהם יהיו מפלגה גדולה 13 בסקרים, יהיה לביבי שוקט איפה להכניס את הקש ולהתחיל לשתות. אתה יודע מה, רק לסיום, אפרופו מי מביא יותר מנדטים, לא ראינו שבמועד א' זה הצליח כל כך, עם כל הפופולריות שלה, בסוף עם כל המגזינים ושערי הסוף שבוע, בוא נראה מה היא תביא במועד ב'. טוב, זה מעניין. יכול להיות שיהיה נקיפות מצפון לאלו שהצביעו הפעם הקודמת לליכוד, וגרמו לזה שהם לא עוברים, והפעם אומרים, אולי נחשוב אחרת. אגב, טוב, בוא נעבור לחרדים ולחרדילים. תדע מה, בוא נעבור במעבר חד לנושא הבא שלנו, הסוגיה החרדית. טוב, תשמע, החרדים ולפיד זה סוגיה טעונה, אבל הנה נכנס לשכונה שחקן חדש ישן, הוא לא ישן בשכונה, אבל הוא חדש בנושא הזה של ההסתה, וזה אביגדור ליברמן. פתאום הוא תפס את ההובלה, ואני שואל את עצמי, מה ההבדל בין הטרמינולוגיה של החרדים אליו, שאומרים, הוא חבר שלנו, הוא בסדר איתנו, לבין המשחק שלהם כלפי לפיד? אני לא חושב שהוא חדש. זו הייתה הטרמינולוגיה שלו בכל מערכות הבחירות. רק מה שהשתנה הפעם, שתמיד הם שיחקו משחק, הם היו על מגרש האגרוף, וכשנשמע גונג לסיום, יורדים ומתחלקים בשלל. זה מקום ראשון, הוא המשיך להכות בהם גם אחר כך. ואז מה שקורה, הסיבה היא שהוא בכלל רוצה להכות בביבי. והוא מצא, תכף נדבר למה, הוא מצא שהקר הנוח ביותר, זה לדבר על מדינת ההלכה, ולדבר על החרדים, ופתאום לדבר על החרדלים. הוא לא צריך לזעוק מרה על מדינת ההלכה, כשפרץ זועק לך המרה. תשים לב לאבולוציה שהנציגים החרדים עברו בהתייחסות לאויבים שלהם. פעם היו צועקים, לפיד, גבעל, זה גבעל. היום מה הם צועקים? מה הוא? חבר שלנו, בוא נחבק אותו. כן, יש פה הם איזשהו... מחבקים אותו כל כך חזק, עד שבנוקדים שומעים את הקנק. אבל בינתיים זה לא עובד. אתה רואה שהמחובק מצרב להתחבק, ובינתיים בסקרים הוא מצליח להביא תוצאות. וכאן גם החרדים צריכים לעשות, תכף נדבר עם הרב ליצמן, צריכים לעשות איזשהו חשבון נפש. זה ברור שאיבט משחק במשחק, וגם אתה שומע את זה ממנו כשאתה יושב איתו בשיחות סגורות, אבל השאלה היא איך בציבוריות הישראלית זה נקלט בצורה כל כך טובה. זו השאלה אמיתית, וצריך חשבון נפש אמיתי, שלא בטוח שאשמה בצד שלנו, אבל צריך לשאול את השאלה הזו. האם זו תוצאה של טעויות שעשינו, או שכמו שיש כאלו שטוענים, קח את פיניציה למשל. זה עשינו, הציבור החרדי לא עשה טעויות, זה בסוף הנציגים שלו. אוקיי, השאלה אם הנציגים, שבסוף הם הנציגים של הציבור החרדי, בסוף זה הכל חבילה אחת. אתה נכנס לשיח של זהויות, לא כל חרדי מזדהה עם הנציגים החרדים. זה גם שאלה מעניינת, השאלה אם יש לחרדים אלטרנטיבה מפלגתית אחרת. מצביעים לעוד מפלגות, אבל זה נושא אחר. אבל שוב, השאלה אם יש פה הסתה לפעמים שהיא לא קשורה, למשל, קח את פיניציה. היה אירוע חדש בשנתיים האחרונות, מה קרה? קרה דבר אחד, יש יחצנית טובה למפעל שהיא נכנסה לעבודה או פתאום פתחה מבירים. אי אפשר להסתכל. וכן עוד סיטואציות אחרות שהן לא במישרין קשורות למה שהחרדים עשו. אבל בסוף יש מכלול. תדע, במקום לדבר על מדינה יהודית, דיברו לך על גשר יהודית, ואת זיגזג במתווה הכותל. ובגיוס שכבר יכלו להסתדר, אנחנו יודעים את זה שיכלו להסתדר גם עם איווט. ובסוף, במקום ללכת עם הטף, הם הלכו עם להביור במקרים רבים. אבל הנה בגיוס, שים לב. הנה בגיוס, קחת את ההצעה של בנט, ההצעה של ברק. החרדים חוטפים את זה בשתי ידיים. מתי? לא, גם עכשיו, גם אז זו הצעה הרבה יותר טובה מהחוקים הקודמים שבגץ פסל. הם הרי יכלו לסגור את הכל בסוף הקדנציה הקודמת. הם נזכרו מאוחר מדי. עכשיו, ובסופו של דבר זה משפיע וזה בא לידי ביטוי, ואתה לא יכול לברוח מכך מההשפעה של המעשים שלך בסופה של הקדנציה. אתה לא יכול להגיד עכשיו דף חדש. הנה זה משפיע גם לטווח ארוך. הם בעצם פתחו את הדלת שאליה התפרץ איווט. ועכשיו אנחנו למרואיין הבכורה שלנו בתוכנית הבכורה, האיש שלא דיבר הרבה זמן, סגן שר הבריאות ויושב ראש סיעת יהדות התורה, הרב יעקב ליצמן, שלום, ערב טוב לך. שלום וברכה. ערב טוב לך, אפשר לשאול כמה זמן שמרת על זכות השתיקה התקשורתית? אני לא זוכר רעיון שלך מזו תקופה ארוכה. קודם כל זה אמת, בעצם זה טוב לי. לא מצאתי לדבר משתיקה. אין דבר יותר טוב משתיקה, אז בהחלט זה טוב. לא כל דבר, כל שטות צריך להגיב. אבל אתה אוהב לדבר, יודע לדבר, ותמיד מעורר עניין, וזו מערכת בחירות, כולם מדברים. למה שתקת, ואתה יודע מה, אם כל כך השתיקה כל כך טובה, למה לדבר דווקא עכשיו? אז קודם כל, מערכת הבחירות לא התחילה.
עד הרגע זה, זה כל פריש מישים. זה עם זה, זה עם זה, זה בלי זה, זה לא רוצה עם זה. זה הכל עוד לפניכם. ברגע שהגישו את הרשימות, אנחנו נראה בדיוק מי ומי ההולכים, עם מי אנחנו צריכים לריב, עם מי אנחנו צריכים לדבר, עם מי אנחנו צריכים לא לדבר. אמר חבר הכנסת גפני, עמיתך לסיעת יהדות התורה, הוא אמר את זה בשבוע שעבר, הפעם, בניגוד למערכת הבחירות הקודמת, אני לא כל כך בטוח שביבי הוא ראש הממשלה. אני בטוח, אבל פחות מפעם. אתה בטוח? אני יש לי דוגמה מהבחירות הקודמות, לפני חודשיים. באותו תקופה עכשיו, לפני גרשת הרשימות, היה כמה מפלגות. אחד אורלי לוי, היא הייתה מלא בסקרים, 8 מנדטים, 7 מנדטים. אחר כך היה פייגלין, 7-8 מנדטים. אחר כך היה בנט, לא יודע כמה, הוא התחיל ב9, ירד. תשים לב, אף אחד לא עבר. אז מי אומר לך שהיום מישהו יש לו 9 מנדטים, הוא לא... אתה חושב שאיבט לא יעבור את אחוז החסימה? אתה אמרת, לך תדע. אבל תראה בקלפים, בסוף הסקרים יכולים לטעות פה ושם, אבל לא לגמרי. עכשיו אם תבדוק מה שהיה בבחירות הקודמות, הם טעו לכל אורך הדרך. בוא נדבר אריתמטית. יש לך היום 3 לאווים. יש את הלאו שלכם על לפיד, יש את הלאו של כחול לבן על נתניהו, ויש את הלאו החדש של איווט על החרדים. אם מישהו מכם לא יסיר את אחד מהלאווים, אי אפשר להרכיב ממשלה. והשאלה היא, האם אתם תסירו את הלאו שלכם על לפיד, אם לא תהיה קונסטלציה אחרת. ברור שאם יש 61 לנתניהו בלי כחול לבן, אתם תשבו איתו. אבל אם זה לא יקרה, בסבירות גבוהה זה לא יקרה, האם תלכו לממשלת אחדות? לפיד... אני לא יושב איתו, לא משנה באיזו קונסטלציה, לא נשב איתו. מה שאמרת בקשר לאיווט ליברמן, אני רק יכול להגיד לך, מתי שהוא יקיים את מה שהוא הבטיח להניע, ושהוא יחסל אותו תוך 40 שניות, הוא יקיים אותו דבר מה שהוא יעשה לחרדים. אז זה מה שאתה אומר בעצם, זו הסיבה להבדל של היחס החרדי בין לפיד לליברמן. ליברמן רק מאיים, אבל הוא לא מקיים. ולפיד הוא גם מקיים, אז אין לנו בעיה לשבת עם ליברמן. עוד אמרת, לא אמרתי לך שיש הבדל בכלל. בוא נעבור את הגשת הרשימות, בוא נראה מי ומי הולכים ונודיע. כשלפיד נגע בך בלי כוונה, ניקית את החליפה, זה מה שתעשה גם שליברמן יגע מעכשיו? כשלפיד נוגע בך בצד שמאל, אתה מנקה, עכשיו יהיה לך גם בצד ימין אפשרות. כן, אז קודם כל זה היה אז אינסטינקט. אפילו לא זכרתי. אפשר לגדל אינסטינקטים. כן, קודם כל זה סימן שזה אמיתי. עוד לא אמר כלום, עד שנראה מי ומי ההולכים. זאת אומרת, אתה משאיר בעצם פתח להליכה עם איווט ליברמן, כי אנחנו לא שומעים לאו מוחלט כשאתה אומר על איווט, כמו כשאתה מדבר על לפיד. קודם כל, הוא לא רוצה אותנו. למה אני צריך להתייחס? אבל כשאתה יושב איתו, הוא אומר אחרי... אני לא יושב איתו. כשאנחנו דיברנו איתו... גפני אמר בשבוע שעבר הוא חבר שלנו. אנחנו ישבנו איתו, משה, והבנו שאחרי הבחירות הכל פתוח. גפני אמר שבוע שעבר הוא חבר שלנו. יש תמונות שהוא אצלך בבית שותה יין. הייתם חברים טובים. אולי לא הבאת לו בקבוק מספיק טוב. אני זוכר, נדמה לי, הראו לי תמונה לפני יומיים שהוא פרסם, שהוא מכר את המדינה ראש ממשלה, בגלל שהוא יושב אצלי בשבע ברכות. אז באותו דקה, 2 דקות לפני כן, הוא יושב באותו מקום. אז יכול להיות שהוא מוכר את המדינה. למי מכרתם קודם? הנה, אנחנו יכולים לראות את התמונה גם עם בקבוק היין. איזה יין, אגב, הבאת לו שם? הוא מבין ביינות על משהו? אני לא מבין ביינות. זה אותו ממה שדרי מביא לו פחות. אני לא מבין ביינות. אבל דאגו לפני זה להסביר? לא, זה היה לי בבית, זה לא משודר. ומי שילם על היין? טוב, עזוב, זה נושא. לא. בואו נהיה קצת יותר רציניים. איווט בסוף, הוא מתפרץ לדלת פתוחה. יכול להיות שבמידה רבה אתם פתחתם אותה בזה שהעליתם כל הזמן על סדר היום נושאי דת ומדינה, למרות שהעסק זרם, הייתה לכם קואליציה נהדרת. הנה, אנחנו רואים שהוא מתפרץ לתוך אווירה ציבורית שמקבלת את הדברים, את השיח נגד החרדי. יש חשבון נפש, זה המיקוד של השאלה. האם יש חשבון נפש חרדי? האם הבאנו למצב שהפוליטיקאים החילונים, כדי להיות פופולריים, חובטים בחרדים? קודם כל, אחד משמעי לא. א', כל מה שדובר על שינויים בחוק הגיוס, לפני ששלחנו למועצת גדולה התורה, היה לנו הסכמה ממנו. אז שלא יספר סיפורים שלא ידע, אבל לא מסכים פסיק, לא פסיק. זה א', ב', עם כל הכבוד, בואו אנחנו לא עושים, אנחנו שומרי תורה עם מצוות. אנחנו אומרים מה שהתורה אומרת לנו. אנחנו דורשים מה שיש בהסכם קואליציוני. לא דורשים שום דבר. בינתיים מי שהפר את ההסכם קואליציוני, זה רק... איווט ליברמן ואנשים וחברים שלו. אנחנו לא נגענו כלום. מי שמבקש היום את תחבורה ציבורית, הוא מפר את החוק. את
זה חוק שאסור, אסור לעבוד בשבת על פי חוק, כפי שאסור לעבוד גם ביום עצמאות. אותו חוק, באותו סעיף, באותו פרגרף, חל על שני הדברים. אז צריך להחליט, או שאנחנו שומרי חוק או לא. אבל ברמת השיח, עלו נוסעים, תמיד היו יודעים שהיו עבודות ברכבת בשבת, ויודעים שבפיניציה ייצרו בקבוקים, ומתווה הכותל... אני חייב להפתיע, אני חייב להפתיע. הבערתם את האש, ועכשיו אתם נכווים. אז אני חייב להפתיע אותך. בשנים קודמות לא עבדו בשבת. איפה לא עבדו? לא עבדו באיילון, לא עבדו ברכבת? לא עבדו בשבת, עבדו מיום חמישי בלילה עד ערב שבת, עד דלקת נרות, ומוצאי שבת, עד יום ראשון בבוקר, לא עבדו. זה אני אעמוד על השנים האחרונות. אנחנו כבר במוצאי השבת של כל הסיפור הזה, בואו נחזור שוב למלאכת המרכבה של הקואליציה. אי אפשר להתעלם מהסקרים, למרות שאתה מנסה לומר שבסופו של דבר הכל יתהפך. אם איווט לא תשבו, אתה לא מוכן לומר שתשבו איתו, אם לפיד לא, מה נשאר לכם? לשבת באופוזיציה. נשאלו שאלף שאנחנו נגדל גם בנסיגות, בטוח, בעזרת השם. ב', מי שרוצה להצטרף אלינו, ויהיו כאלה שרוצים חוץ מהליכוד, ואני מניח שיהיה עוד אחרים, בעזרת השם. אוקיי, שנייה, רגע, רגע. אני חייב לשאול את השאלה הזו. יש טענה שבאה ואומרת, זה שהחרדים נדבקים מדי הרבה שנים בנתניהו, הופך את החרדים להיות שק החבטות. יש ערעור אולי... צריך לבחון אופציות אחרות, למשל אהוד ברק, למשל בני גנץ, בלי לפיד נגיד. יש מחשבה כזו? נתחיל מההתחלה. אהוד ברק, הוא עשה על עצמו, הוא תוקף, הוא לא מדבר גם לא לעניין עם כל הכבוד. אני לא רוצה כרגע להתייחס. מה יש לך נגדך? מה יש לך נגדך? זה באמת המקום להתייחס עליו. שמה? הוא אמר, הוא האשים אותך בכל מיני האשמות פליליות. כן, אז אני אגיד לכם למה הוא אמר את זה, מה שמה. אני בוועדת הכספים של הכנסת היה דיון על קנאביס. ואז הודעתי בוועדת הכספים, קנאביס הוא סם. נכון שיש נשכים שצריכים את זה, אז יש רופאים מומחים מיוחדים שעברו הדרכה, שהם יכולים לאשר את הקנאביס. ועוד ברק מושקע בחברת קנאביס. לא כל רופא משפחה יכול לאשר קנאביס. מה? כי הפי חוק, הפי חוק, רגע, הפי חוק, קנאביס הוא סם לכל דבר. עכשיו, העליתי באותו דיון פליה, אני לא מבין למה אהוד ברק וגם אהוד אולמרט, ראשי ממשלה שווה, פתאום יושבי ראש של חברות קנאביס. מה זה, כבוד גדול להיות יושב ראש של סמים? אז הוא סגר איתך חשבון. אז זהו, סגר חשבון. רגע, יכול להיות שבכלל המחקר של קרן וקסנר זה מחקר על קנאביס, אתה אומר? זה אתם תבדקו, אני שמח על... תבדיקה, משה. נרגיש שאילתה לאהוד ברק. תגיד... אם אתם לא יושבים עם לפיד, לא יושבים עם ליברמן, מי נשאר לשבת? מי תהיה ממשלה? אני מציע לכם, תחכו בסבלנות, אתם תראו, בעזרת השם אני בטוח שנהיה קואליציה, ולא הולכים עוד פעם לבחירות. אוקיי, יש כאן קונסטלציה אבל, מאוד מסובכת, למחנה הימין, אתה בשעתו הייתה לך ברית, אחרי שהייתה את ברית לפיד בנט, הייתה לך ברית עם הילד שקד ובנט, ושניכם הצהרתם... אז היה בנט והילד שקד. לא, אני מדבר לקראת הבחירות הקודמות, שהיו לא מכבר. והצהרת, שניכם הצהרתם שלא תשבו זה שלא עם זה. האם אתה חוזר על הצהרה עכשיו, לנוכח חזרתם לזירה, שאתם תשבו בממשלה רק שבנט ושקד יהיו בה, כי אנחנו יודעים מה נתניהו מתכנן, ככל שהוא יוכל. קודם כל, אנחנו מקווים שהם יעברו את אחוז חסימה. אני רוצה את זה מאוד, אני חושב שזה חשוב. ואנחנו רואים בדיעבד כמה זה היה חסר לנו. ב' מה אתה אומר אגב על עצם המהלך שהציבור הדתי-לאומי שם אישה בראש? זה לא שייך עליי. אצלנו זה לא קיים. במקומות אחרים יש את התקנון של המפלגות, מה שיש אצלנו, אין לו מקומות אחרים. אז כל אחד ינהג מה שהוא רוצה, זה לא שייך עליי. אתה לא חושב שיגיע יום שבו בגץ או איזה שהם תהליכים יביאו למצב שגם ביד... בגץ כבר אמר. היה בגץ משהו. היה אמר, בסדר. אתה לא חושב, לא יגיע לעולם מצב כזה, או שזה רק שאלה של זמן? לא יהיה מצב. אבל בעצם הדבר, צריך להבין דבר אחד. הימין חייב לתחת. חייב לתחת. אנחנו ראינו את זה, אנחנו ראינו את זה בסקרים, שאתם כן מאמינים, שאני לא מאמין, שבסקרים האלו, שם מקבלים 11-12. אתה מציע בעצם לסמוטריץ' להיות תחת הילד שקד? אני לא מציע שום דבר. אני אומר לכל הראשים של המפלגה, אני לא מתיימר להתערב בהם מה שקורה. אני לא רוצה שהם יתערבו לי, אני לא מתערב. אבל דבר אחד, כפי שאנחנו עשינו איחוד, ועצמנו ברוך שם איחוד, והביא לשמונה מנדטים,
עלינו בשתי מנדטים, אין סיבה שהאיחוד שהם יעשו, יביא להם תוספת מנדטים, וזה בריא לימין, בריא להם ובריא למערכת. אפרופו האיחוד והחרדלים, יש טענה שאומרת שחלק גדול מהמאבקים שהח"כים החרדים נגררו אליהם, החרדלים, מרכז ליבה, כל מיני ארגולים שלהם, דחפו את התקשורת החרדית שדחפה והכריחה את הח"כים החרדים. מתווה הכותל שתורפד ובהתחלה בהסכמה, זה דוגמה אחת מהם. אתה מאשר את העובדה הזו? חד משמעי לא. מעולם לא התייחסתי מה שכתוב לי באינטרנטים ובמיילים וכל השטויות שבעולם. מעולם לא מעניין אותי מה שכתוב שם. אני יודע מה שעמדת הרבנים, האדמו"רים, אני מבקר, אני שומע מהם, וזה אני מבצע. מתווה הכותל הוא בהתחלה הוא בהתחלה היה בשקט, רק כשאתרי האינטרנט והרדיו עשו בלגן. אם אתה רוצה לדייק מה שהיה שם, זה לגמרי לא דובר שם. דובר על, על הרפורמים, אנחנו לא התייחסנו כל כך על מתווה הכותל, כפי על הרפורם. בוא נדבר רגע על תפקידך כשר הבריאות. אתה היית השר הפופולרי. סגן שר הבריאות. אתה יודע מה? בוא נתחיל מתפקידך כשר הבריאות. היית השר הפופולרי ביותר בממשלה, וזה השתנה לגמרי, ואנחנו רואים את הביקורת על מערכת הבריאות. מה קרה? זה הסיבה. הנה, אמרת את הסיבה, בגלל שהייתי כל כך פופולרי, בגלל שהייתי כל כך... שמת לב שבתוכניות הרדיו היה סקר כל יום שישי, כן. כל שבוע השני. דווקא במחנה השמאל, רגע, כשאתה היה... מצליד אמונים לביבי, שם היית פופולרי. היה, הייתי פופולרי, הכי שר פופולרי, סגן שר, הייתי הכי פופולרי. שש תוכניות ביחד. למה זה פתאום הפסיק? הפסיקו את הסקרים האלו? תרשה לי להציע לך תיאוריה, במשותך משהו. רגע, הפסיקו את הסקרים, או שיש סקרים שאתה מופיע במקומות אחרים? לא, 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 הפסיקו. הופיעו תחקירים עליך, ואחר כך גם היה. משה, ברשותך, תרשה לי להציע לך תיאוריה. יכול להיות שאתה הפסקת להיות השר הכי פופולרי, ביום שבו המשבר האמיתי שעשית, כשהתפטרת מתפקידך כשר הבריאות, לא היה על רקע כישלון מערכת הבריאות, או המצוקות במערכת הבריאות, אלא על רקע השבת. ופתאום הפכת משר הבריאות לשר השבת. כן, אז עכשיו תשים לב. למה אתה צריך לגלגל זה הכל אליי? בוא תשים לב משהו אחר. אני אנסה, אני בטוח שאתה עדות את זה. בוא תשים לב משהו אחר. אנחנו במערכת הבחירות כבר כמה שבועות, כן? שמעת מילה אחת לבריאות? לפני הבחירות האחרות, לפני חודשיים, שלוש, זה היה נושא. כולם רוצים להיות שר הבריאות. שמענו על הזקן במסדרון. כולם דיברו, כולם דיברו, כולם דיברו מה שראו, מה שלא דיברו נגדי על בריאות. מה קרה שפתאום שקט? ומה קרה שפתאום שיש לי תוכנית, ושאני הגעתי לסיכום עם שר האוצר, ראש ממשלה, על תוכנית מסוימת לבריאות? אף אחד לא... אבל מי שנכנס למסדרונות של בתי החולים, הוא רואה שיש הרבה מה לשפר. אמת, והקונסי, לבוא להגיד, אני אחראי, ואני משפר. אז מי אחראי אם לא שר הבריאות? אני אמרתי... על תחבורה, באים לשר התחבורה. אני אמרתי, אני אחראי, אני משפר. עובדה שאחד הבעיות הגדולות עם מערכת הבריאות היה זיהומים בתי חולים, ירדנו ב-50%. אף אחד לא מציין את זה. העובדה שאני הגדלתי את סל התרופות מ-300 ל-500 מיליון שקל, ועוד בידי להגדיל את זה בעוד, הרי מישהו בא לשבח אותי? לא. העובדה שהספתי מיטות, מישהו מדבר על זה? לא. אבל עדיין חסרים, עדיין מדברים על חוסר מאוד גדול, עדיין מדברים על... אז מה אתה רוצה, דבר שחסר 70 שנה, נתקן בכמה שנים? אוקיי. בוא נחזור בחזרה לפוליטיקה. אני רוצה לחזור לנושאים האלו ולפוליטיקה. בני גנץ הוא דמות מרכזית בפוליטיקה הישראלית, אי אפשר להכחיש את זה, אפשר לאהוב את זה, אפשר לא לאהוב את זה, אפשר להסכים עם החיבורים שלו, אפשר לא להסכים, אבל אין ספק שהאיש הזה הוא דמות מרכזית. ועם הדמות הזו נפגשים חברים בדגל התורה, יעקב אשר, עם אנשים שלו, כמו אבי ניסנקורן, נפגש עם גפני, ודגל התורה. גם אליך פנו, גם אתה נפגשת, תספר לנו על המגעים שלך. לא נפגשתי, והיה פנייה אחת, לא משנה מי ומה, אבל גם גפני הציע הבהרה, שהוא לא מתכוון לשבת איתו, לפיד, הוא רק ביבי נתניהו, מיד אחרי הפגישה. למה לא הסכמת להיפגש? גם אצלך אגב, משה, היה סיפור כזה. אבל למה לא הסכמת להיפגש? למה אתה לא הסכמת להיפגש? מה הבעיה להיפגש איתו? עם מי? בני גנץ? ברגע שהוא לקח חבר לפיד, אז יש לי צבא מאמא שלי, זכרונה לברכה, שיהיה לי חברים טובים. אבל תראה, אתם פוסלים את כולם, הרי יכולתם עכשיו להיות במצב פנטסטי. אז זה תגיד לי אחרי הבחירות. לא, הנה, יכולתם עכשיו להיות... זה תגיד לי אחרי הבחירות. יכול להיות שאחרי הבחירות זה ישתנה. בוא נשחזר את הסיטואציה, משה. יכול להיות שאחרי הבחירות ישתנה משהו אחרי הבחירות, אבל... תן לי רק ככה להשלים את השאלה. הלכתם במידה מסוימת לאיזושהי התאבדות קולקטיבית, שהלכתם להצביע בעד פיזור כנסת אחרי 16 מנדטים, 16 מנדטים שיש לחרדים, ויכול להיות שבסוף תמצאו את עצמכם מחוץ לגדר.
באופוזיציה. יכולתם לשבת עם גנץ ולסגור עניין? הכל בידי שמיים. אבל דבר אחד ברור. יש ליהדות התורה קו שאנחנו, כולם יודעים, לא זזים ממנו. שאנחנו אומרים, בלי לפיד, זה בלי לפיד. בלי חוכמות. בלי שטיקים וטריקים. ולכן, אנחנו לא נשאר בטוב ולא יעזור כל הזה, ולא במחבור ולא בשום דבר. עכשיו, תן לי, יש בהחלט אפשרות בבחירות, לך תדע, שאמרתי לכם קודם שאני אראה מי האנשים שבאים בחשבון, מי האנשים שעוברים את אחוז חסימה, מי מתאחד עם מי, מי המפלגות, אז אני אגיד לך שיש מה לדבר. אז יש בעצם רק לסיום חילוקי דעות בינך לבין שותפיך מדגל התורה, בנוגע למגעים עם גנץ, כי בוא, לא, מה שהם אומרים, הם אומרים, כשיושבים איתם, הם לא פוסלים את הסיטואציה. הוא העביר חד משמעי שלא מתכוון לשבת איתו וכל זה. שאמרת לפני אותו, רגע. אז אפשר לדבר אותו. הרב ליצמן, לא שאמרת לפני רגע. בניגוד אליו, אתה חושב שלא צריך לשבת. הרב ליצמן, שאמרת לפני רגע, שאולי משהו ישתנה אחרי הבחירות, שאלתי אותך אם משהו ישתנה, אמרת כן, האם יכול להיות שמשהו ישתנה? איזה משהו יכול להשתנות? בוא נראה מי עובר את אחוז חסימה, מי החברים, מי המפלגות. חבר'ה, אתם לא יודעים כלום. זאת אומרת, לך תדע, לך תדע מי המפלגות שהצטרפו אולי עד עוד שבוע. אם לפיד וגנץ נפרדים, גנץ הוא אופציה לחבירה. זה מה שאני יכול ללמוד בדבריך. קודם כל, אנחנו הולכים מביבי. חד משמעית. אם ביבי לא מצליח להרכיב לא מצליח, אז נחליט לך, אנחנו צריכים לשאול את מועצת גדולי התורה, כמובן. אבל אתה לא אומר לאו כמו שאתה אומר על לפיד. לא, בטח לא, כי לפיד הוא הבעיה. אוקיי, סגן שר הבריאות, יושב ראש יהדות התורה, הרב יעקב ליצמן, תודה רבה שבאת אלינו. תודה. ותודה שבחרת לשבור את שתיקתך בתוכנית הראשונה שלנו. אני מקווה שאולי, אולי, נמשיך את השתיקה. אולי. אנחנו נשמח עד לתוכנית הבאה שלנו. עד לפעם הבאה שאנחנו נמצא אותך. תודה רבה. תודה רבה. משה, יש לנו פה שורה תחתונה לא רעה מסגן השר ששובר שתיקה, אבל שובר שובר. כן, הדבר שהכי אהבתי זה הסיפור שלו על אהוד ברק. מה יש לאהוד ברק שניסה לחבק את החרדים? ופתאום הליצמן הוא יוצא, מסתבר שהכל אינטרסים, הוא פגע לו בעסקי הקנאביס. אולי מתחת לרעלה בכלל הסתתר לו איזה קנאביס קטן. לך תדע לפי מה שמספר סגן השר, זה סיפור מוזר מאוד, ובאמת יצטרך לקבל את תגובתו של אהוד ברק, אולי תגיע כבר במהלך השידור. כן. בוא נדבר אבל פוליטיקה, הוא בעצם לא שולל את כולם. לא פסל את ליברמן, שולל את לפיד. ליברמן הוא לא שולל, זו ההפתעה. והוא אמר בהתחמקות, הוא זה שאמר שלא יישב איתנו, הוא לא מוכן להגיד לא נשב איתו. אגב, צריך להגיד, לליצמן, בניגוד לדרי למשל, גם לגפני, לא הייתה מערכת יחסים טובה עם ליברמן לאורך השנים, בעיריית ירושלים בפעם הקודמת, הם התעמתו ביניהם כאן. למרות שהשתפרה במהלך הקואליציה האחרונה. אבל עדיין הוא לא היה מהאנשים שהיו חסידים שלו מקרב החרדים. נכון, בבחירות לעיריית ירושלים, דווקא בבחירות שלאחריהן איווט פרש מהקואליציה, היה ביניהם איזשהו קרע, אבל תשמע, יש לנו גם שורה תחתונה לגבי בני גנץ. הוא בעצם אומר, אם בני גנץ, אנחנו כמובן נלך עם נתניהו, המנטרה הזאת, נתניהו, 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 אבל... אם יכול להיות שמשהו ישתנה אחרי הבחירות, הוא ענה פה כן. כן, אם בני גנץ ייפרד מלפיד, יש לנו בהחלט אופציית חבירה, כן. ועוד הייתה לו ביקורת פנים חרדית שלו. על החברים שלו. שהלכו לפגוש את בני גנץ, שהלכו לפגוש את אבי ניסנקורן, הוא לא מוכן לפגוש, איך הוא אומר, אמא שלי אמרה לי... שיהיו לי חברים טובים, אז הוא אם הוא חבר שלו, הוא לא חבר שלי. ליצמן לא לא. אנחנו שומעים הרבה לאווים בכל המערכת הפוליטית. זה מעניין. ובסוף אתה אומר, עם מי תשבו? מה, תשבו באופוזיציה? אני אומר לך שהם ישבו עם כל מי שיוכלו לשבת. הוא אומר, והוא אומר פה דבר מאוד מעניין, צריך לשים לב אליו. אתה יודע, אנחנו יושבים ומצטטים את הסקרים, הבחירות האחרונות הוכיחו לנו שהסקרים הם לא מה שאנחנו חושבים, והם לא איזה גורו שיש מה לשאול אותו. איך הוא אמר על איווט? מה, הוא לא יעבור את אחוז החסימה? לא בטוח. לא בטוח, כזה בליצמניות. נכון, הוא צודק באמת, גם בנט, גם הסיפור של אורלי לוי, ומי יודע השלישי שהוא נתן? אבל איווט תמיד הוכיח שהוא יודע לקרוא מפה יותר טוב מכולם. פעם הקודמת הוא התמודד איווט עם אחוז החסימה, הפעם נראה שהוא מתמודד עם הדו ספרתי. אני קשה לי, ואני חושב שבעניין הזה ליצמן קצת טועה. הוא הוכיח. אני לא בעד ההוא הוכיח, יש הרבה אנשים שהוכיחו הרבה פעמים, ובסוף הם טעו. ראית אצל אורלי לוי. בנט הוכיח הרבה פעמים, והנה לא עבר אחוז חסימה. נכון, אבל אצל אורלי לוי ראית עליות וירידות. גם אצל פייגלין, עליות וירידות, אתה רואה אצל איווט איזושהי מגמה יציבה. הוא ירד, הוא ירד, הוא היה כבר 15 מנדטים. לא, מפיזור הבחירות אתה רואה איזושהי מגמה יציבה, שהוא ממש נושק לעשרה, אבל בוא. גם בנט היה לו מגמה יציבה, ובסוף הוא עוד נראה אחד הדברים של סגן השר. טוב. באמת קוראים במבחן המציאות. מה פרשת השבוע, אבי? לא מדובר על המתות הפוליטיות כמובן, אבל יש שם משפט אחד. הם עוד לא נפתחו. תדע מה, יש שם דבר תורה, בוא נסיים עם דבר תורה, אז יש משהו,
אוניברסלי, כן, שמתחבר גם לסגן השר, גם לאיווט ליברמן וגם לציבור הדתי-לאומי שאנחנו דנים בו כל כך בכלל הרבה. בכלל הפוליטיקה. נכון. הפרשת השבוע מדברת על נדר, והפסוק אומר, כל היוצא מפיו יעשה, לא יחל דברו, כל היוצא מפיו יעשה. אז רש"י אומר, לא יחל דברו, לא יחלל את דברו. אומר השפת אמת, השפת אמת היה מאדמו"רי גור, ממנהיגי יהדות פולניה, אפרופו הרב ליצמן, ממנהיגי יהדות פולניה בשלהי המאה ה-19, והיה חביב מאוד על הרב קוק, הוא פופולרי מאוד בקרב הכיפות הסרוגות. הוא אומר, מכאן אנו רואים שדיבורו של אדם הוא קודש. ואם אדם לא עומד בדיבורו, או שיח בוטה או אלים, עכשיו אני מבין, אז הוא מחלל את הקודש. עכשיו אני מבין מה קורה פה בבניין הזה שמחללים את דברם. זה פשוט ניסיון לעשות. אתה תמיד לוקח את הפרשה לפרשיית השבוע. זה פשוט ניסיון לבצע הדתה, והמערכת הפוליטית מתקוממת כנגד ההדתה הזו, ואתה לא תכריח אותם לקיים את מילתם. אז לדבריך, ליברמן הוא זה שמבצע את ההדתה, כי הוא החסיד של מילה זו מילה מפרשת השבוע. בוגי בשבוע שעבר, מילה זו מילה, כל יום מילה חדשה. טוב, אז תשמרו על המילה, רק אל תחליפו אותה כל יום. אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. שחור לבן, תודה רבה, ערב טוב. תודה לכם.